בזכות בבא סאלי כזו, בזכות רבי שמעון בר יוחאי. הנה אני עומד פה עכשיו ליד הציון של בבא סאלי הקדוש, מתפלל מעומק ליבי בזכות רבי נחמן, בזכות רבי שמעון בר יוחאי, שהקדוש ברוך הוא יחזיר לי את הגזלות, את כל החניות שלי וכל יוצא חייב זי. מה שזו עצמה תעשה עם כל הכסף שלך. תהיה אמיתי, אם זה שלך תיקח את זה, אם זה לא שלך תרד לרבי עמוס. עכשיו תראה לרבי עמוס, אתה עושה לי צער, אתה עושה לי צער ולכל יוצא חלצי. אתה ודוד בנינו, אתה ודוד בנינו הפושע. תיפול עליך אימה בפחד. תיפול עליך אימה בפחד, בזכות רבי שמעון, בזכות בבא סאלי שקבעו פה. הנה נרות, אני מוסר אותך אליו, אתה ובבא סאלי. אתה ובבא סאלי, הנה פה הדלקתי נרות, פה הנה כל הנרות, אתה רואה פה? כל הנרות האלו של בבא סאלי הקדוש. על מה אתה רוצה להילחם נגד התורה הקדושה? זה חנויות שלי, זה חנויות שכל העולם נסע לרבי נחמן, לרבי נחמן מברסלב. אין לך מחילה, לא יהיה לך מחילה. רבי דוד אבוחצירא אמר לי במפורש שיש לכם פה דיני שמיים. מה אתה רוצה שלך תהיה? תחזיר את החנויות מיד, זה שלי, זה לא שלך. אתה ודוד בנינו, אתה ודוד בנינו הפושע. אתם פושעים, תחזירו את הגזלה, תחזירו את הגזלה. הרב מפורת בוכה ואמר במפורש לכם, תחזירו את הגזלה, תחזירו את החנויות, תחזירו את החנויות. רבי עמוס לא רוצה לדבר איתכם בכלל, לא רוצה לדבר איתכם, תחזירו את החנויות, לא יעזור לכם כלום, לא יעזור לכם בית דין, לא יעזור לכם, תביאו את העולם התחתון. ברוך השם היום מרים פייבר בבית סוהר, הרב שיר בבית סוהר, רב יעד מור, עוד מעט ייכנס גם כן לבית סוהר, לא יעזור לכם כלום. יש תורה, יש בורא לעולם, יש בורא לעולם. למה לכם למשוך עליכם דינים? תחזירו את החנויות, אז לא יהיה לכם מיליון חנויות, יהיה לכם 99.9 חנויות. מה תעשו עם כל החנויות שלכם? תשרפו בגיהנום איתם, אתם וכל הכספים שלכם. לי לא מדבר על הכסף, אני לא רוצה כסף. תורידו את הקיר מיד, זה הכל פשיעה. זה הכל פשיעה, לא עושים דברים כאלו בסדום. שילמתם כסף להודיה להוציא אותי מהחנות שלי, שילמתם לעוד כמה אנשים מהעירייה להוציא אותי מהחנות שלי. אתם לא מתביישים, אין לכם צבע בפנים. זה הולך להיות עכשיו בכל העולם. כל חסידי ברסלב, איפה שירו אתכם? איפה שירו אתכם? ינדו אתכם, גם בעולם הזה וגם בעולם הבא. אל תתעסקו איתי, יותר טוב לכם. אני מתפלל אצל קברי צדיקים כבר 2.5. מי שמרים פייבר תיכנס לבית סוהר. גם אתה בדרך מנשה זוהר, ואתה לא תצליח עם התמה שלך וכל הקשקושים שלך וכל הבניינים שלך, לא פוחד ממך. תכניס לך את זה לראש טוב, לא פוחד לא ממך ולא מהכסף שלך ולא מאף אחד בעולם. יש לנו את רבי נחמן, יש לנו קברי צדיקים שאני הולך אליהם יום בעזרת השם. אל תתעסק איתי, תחזיר את החנויות, תוריד את הקיר שבנית לי שם ליד החנות שלי ותהיה בריא. אני לא רוצה כסף ממך, לא רוצה לראות את הפרצוף שלך, לא אותך ולא דוד בנינו. אין לכם מחילה, אני לא ינוח ולא ישקוט עד שאני לא אראה את הקירות האלו נופלים. לא יעזור לכם שום דבר, אני לא רוצה כסף. אל תלך לספר לאנשים שאני רוצה כסף ממך. אני לא רוצה כסף ממך. תכניס לך את זה למוח. תוריד את הקירות שבנית לי. תוריד את הקירות שבנית לי. שילמת לאנשים כסף ולמרים פייבר ברוך השם היום. היא הולכת לבית סוהר. תכניס לך את זה לבראש ואתה גם כן בדרך אליהם. רבי עמוס הוציא אותי מתוך היחבל, תכניס לך את זה לראש טוב. אחרת אני מחלל עליך ועל דוד בנינו ועל כל הפקחים ולא רואה אתכם, ואני אמסור לך את זה עכשיו ב-DVD, בווידאו, ביוטיוב, במה שאתה רוצה אני אשלח את זה לכל נתניה, תכניס לך את זה לראש, לא פוחד ממך. בזכות בבא סאלי הקדוש, הנה פה, הנה הנרות שהדלקתי עליהם, תראה אותם טוב. אם אתה לא מפחד, גם כן מלאך המוות מפחד מהנרות האלו. אתה לא תפחד מי אתה בכלל. תסתכל טוב על הנרות. הנה הציון של בבא סאלי הקדוש. בבא סאלי הקדוש, אש יוצא מפה. אתה יודע מה זה אש? אש, ושלבת ואתה תחזיר את הגזלה, כי כל העולם, כל הברסלבים נסעו מהחנות שלי, גזלתם את שלמה כהן ויצחק כהן, אבא שלו בוכה בקבר, לא ייתן לכם לנוח עד שלא תחזירו את כל המתחם. כל המתחם הזה ייפול בעזרת השם, אמן, כי נרצון ונאמר אמן.
שיר למעלות, אשאנה אלי הריב, אם אני אבוא עזרי ממועדון עשה שמיים וארץ, בלדנו ישמורך מכל רע, ישמור את נפשך, לא ישמור צאתך ובריך, מתה ועד עולם. קרים בן דוריס, ודוריס בת סלימה, וסלימה בת צרע ורפואה שלמה לשלמה יפרח בעזרת השם, שהקדוש ברוך הוא לכל מי שעוד יתבוא לטובה. וגם כזמר, שנחיה כמו יהודים, ולא נחיה אחד עושק את השני. תכניסו לכם את זה לראש, מה תעשו עם כל הממון שלכם? פקיעה עליכם בגה, מנשה זוארץ, דוד בננו, אני אדאג שתמכרו חומוס ברחובות. תזכור מה אני אומר, אל תתעסקו איתי. ומי שבר אבותינו אברהם ויצחק ויעקב, כל משפחת בוקרה בעזרת השם, ואת רבי עמוס בן פורטונה, ואת הרב אליעזר ברלנד בן אתיה, שיבדל לחיים ארוכים אמיתיים, יעצום ונאמר, ואת כל הצדיקים הקדושים. שלא יאורע עליהם כל רע בעזרת השם, תיפול עליכם אימה ובפחד, תיפול קשתותם בלבכם שתיפול, כל הקשתות שיריתם ייפלו בלבכם, אמן. אמן כי יהיה רצון ונאמר אמן. בזכות הנרות שהדלק לי פה.